אלעד בשן, הוא דקן הפקולטה למשפטים בקריית אונו, והוא באופן מפתיע העיד בין עדי האופי בשמיעת עדי האופי כדי לגזור את דינו של החייל אליאור עזריה, כן. העניין הזה עורר תימהון, גם עצם התייצבותו שם וגם הטיעונים שלו, וברשת התחוללה סערה גדולה, מה גם שהפרופסור אלעד בשן מקובל כאיש הנוטה לליברליות, לעמדה ליברלית או לעמדה שמאלית. אז מה גרם לך להתייצב שם, מר אלעד בשן? מה גרם לי? גרם לי תחושת האבל אל מול מה שנראה לי במשפט עזריה שקורה. גרמה לי, הייתה לי תחושה לא נעימה לאורך כל הדרך, שכולם עזבו אותו, כולנו הפקרנו אותו, שאיש לא נמצא שם לצידו, ושיש טענות שכן יש להשמיע אותם גם בפני מותיו בית המשפט, וזה מה שעשיתי אתמול. אני חייב להגיד, אני לא מופתע מהשנאה אל עזריה, אבל אני כן עדיין מופתע מאובדן כל בדל של, לא יודע מה, של הגינות. הרי כולנו חונכנו בצד הליברלי על זכויות נאשמים ועל הליך הוגן ועל, ועל החובה להגן על הנאשם, גם אם הוא, לא רק על הנאשם, גם על המורשע שיש לנו זכויות. והנה דווקא אנשים מהמחנה הזה פתאום בשצף קצף, כאילו, אני לא יודע מה, הוא הפך להיות הדמון הגדול של הציבוריות הישראלית, ואני חייב להגיד, לא שאני מצדיק את המעשה, ומדובר פה בפשע, אין פה בכלל שאלה, העניין גם מוכרע, ומבחינתי אני מעולם לא מפקפק אחרי הכרעות דין, אבל צריכים גם לזכור במי מדובר, ומותר גם לנסות לבוא, וזה מה שעשיתי אתמול, לטעון להקלה בראשון. בקשר לקביעה שלך, שהוא נשאר ללא סיוע, נדמה לי שדעת הקהל הייתה תמכה בעזריה. ולא רק הציבורים העממיים, זה ביטוי שאתה השתמשת בו פחות או יותר, אלא גם חלקים גדולים מהממסד, כולל שר הביטחון הנוכחי. זה נכון. אגב, הוא עשה לו נזק גדול מאוד, שר הביטחון הנוכחי. תראה, מי שתמך בו זה הרחוב, בזה אתה צודק. לא רק הרחוב. לא, וגם הממסד הפוליטי, אבל האליטות שלהם יש תפקיד מרכזי בהליך המשפטי, אותן אתה לא ראית שם. לא את האליטה הליברלית כמובן, ולא את האליטה הימנית שהיית מצפה שאולי היא כן תגן עליו, היא לא התייצבה שם. והילד הזה, וסליחה שאני מכנה אותו ילד הזה כי הוא ילד, נשאר שם לבד, ותראה להפך, הפעולה של הרחוב בעיניי פגע בו בתוך הליך המשפטי. הפעולות של הפוליטיקאים בוודאי פגעו בו בהליך המשפטי. כשכל פעם שאביגדור ליברמן נכנס לתוך אולם בית המשפט, אולם בית הדין הצבאי, הוא רק הראה לו. הוא אולי עשה לא טוב, עשה לעצמו טוב ביחסי הציבור, אבל הוא הראה לאור עזריה. ולכן למעשה הוא נשאר שם לבד, ולווקום הזה נשאבו כוחות, כמו לפמיליה וכמו כוחות ימנים אחרים, שעזרו גם לצבע אותו בצבעים שעוד יותר ריקשו עליו, ועל זה אני חושב שצריכים להצטער, כי הסיפור היה צריך להיות סיפור אחר. אני אתמול ישבתי ירון עם ההורים שלו ואיתו שעה ארוכה, כי חיכינו שם לשי החלטה, והם סיפרו לי ככה כבדרך אגב שהחבר, אחד מהחברים הכי טובים שלו, זה, שגדל איתו ברמלה ועכשיו נמצא במולדובה, הוא עצמו מוסלמי ערבי, ואתה יודע, לא שיש בזה משהו מיוחד, אני מקווה שכולם, אני בעד הדו-קיום, אבל העובדה שלא שמענו את זה עד היום, היא כשלעצמה מלמדת עד כמה כולנו היינו שבועים בקונספט הזה שמדובר באיזה כהניסט שבא וביצע את זממו, ואולי יש איזה סיפור אחר, אבל כל זה אני רוצה לומר לך, לא חשוב כרגע, כי ההכרעה כבר הוכרעה. ואתמול מה שאני ביקשתי זה לנסות לטעון מבחינת הקלת העונש ירון, מבחינת התפיסה לבוא לבית המשפט ולהסביר לו, לתת את הניסיון שלי. מה שהוריתי בהון ומקשה מאוד, הוא הסטייה מהכלל שנקבע בתורה, לא תהדר דל בריבו. ככה נאמר, לא תהדר דל בריבו. אתה אינך, השופט איננו מעניק הקלות לאיש עשיר בגלל עושרו, ואיננו עושה הנחות לדל בגלל דלותו. אתה צודק לגמרי, אתה צודק לגמרי. אני לא, חלילה בטיעונים שלי בפני בית הדין, לא ביקשתי הנחות, לא הנחות עוני ולא הנחות סלב ולא כולי. להפך, ניסיתי לדרוש שוויון בשבילו, באיזה מובן, שיבינו את פשוט אני אתמול הסברתי את ההבדל בין השתת עונש על מי שבא מהמרכז ומהאליטה, אל מול מי שבא מהפריפריה והמודעות. ולנסות לעשות שוויון במובן הזה, ירון, הסברתי להם מה המשמעות של ההרשאה למי שגר בפריפריה ואין לו הזדמנויות תעסוקתיות למעט שירות ציבורי.
הציבורי, כי זה הדבר היחידי שפורח בשממה שם, אל מול מי שחי במרכז שיש לו אפשרויות אחרות. ולכן אם אתה מדבר על שוויון, וודאי שאסור לא להלל אני ולא לשבח או לקלס, לא חשוב, תגדיר את זה, עשיר, אבל כן צריכים שוויון, והשוויון הרבה פעמים מושג דווקא כשאתה מבין מה המשמעות. אם אתה גוזר אותו עונש של אכילת, לא, ירון, במילה אחת, אם אני גוזר עליך ועל מישהו אחר את אותו עונש של אכילת, לא יודע, מחצי קילו, ואתה אדם רזה מאוד והוא אדם שמן מאוד, זה לא אותו עונש. וזה בעצם מה שטענתי, לא בפעם הראשונה, אני טוען את זה בבתי משפט הרבה זמן, שבטח בשלב הטיעונים לעונש שאנחנו דנים לגופו של נאשם, כן, צריכים להביא בחשבון את העובדה שהוא מהפריפריה, את העובדה שאין לו הזדמנויות, המשמעויות של החיים שם, וזה בעיניי תפקיד שלנו, עורכי הדין הקהילתיים, לתווך את זה לבית המשפט שלא מכיר את זה. תודה רבה לך, מר אלבשן. ועוד... תודה לך, ירון.